ولا ניר, אני אומר לך, די, אני מספיק כבר. אנחנו שומרים פה על החיים של הערבים, במקום לשמור על החיים שלנו. כמה אפשר? יהיה בסדר. יהיה בסדר. הנה, תראה, תראה את הקרצייה הזאת. יא מניאקים! יא מניאקים! יא מניאק, חייל מניאק! בוא, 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 יא מניאק! כולכם מניאקים! בוא נחזיין אותו, אני אומר לך, בוא נחזיין אותו. בוא נחלם. בוא, בוא, יא חייל מניאק, בוא, בוא, מה אתה פחד? בוא, יא בן זונה, בוא! בוא, יא פחדן! בוא, יא חייל, יא יהודי מניאק, בוא! אמא שלך דנה אינטרנשיונל! בוא! בוא, אבא שלך זלמן שושי! בוא, בוא, יא מניאק, בוא! בוא, עכשיו באמצע הקיץ, כולם בים, מבסוטים, ואתם פה. תרגע, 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 לא צריך צרות, לא צריך צרות. די, תרגע, נמאסתם על הרגע, לא צריך צרות. אף אחד לא ירגיש אם נחלפה לרוב. עזוב, איך אף אחד לא ירגיש. לערבים משעמם. וושינגטון, הסכם אוסלו, בחיים אמבן. לערבים משעמם. מציק לנו. לנו משעמם, וזה אנחנו מתים לדפוק לו מכות. באמת. אז בוא נשחק משהו. שור, נגנבת? בוא נשחק. יש לי רעיון מצוין. בוא נשחק רופא ואחות. לא, בוא נשחק תופסת. בוא נשחק תופסת. וואי, זה מג'נון. בוא'נה, יש לך חבר משוגע. בוא'נה, זה שמאלני קיצוני, זה מג'נון. לא, נשחק תופסת. נעשה משלוש. מי שיוצא, רוצים אחריו. משלוש? משלוש. וואלה, יאללה. בוא, משלוש. יאללה. בוא נעשה בו, יאללה. משלוש יוצא אחד. וואלה, ניצחת. וואלה.